שלום לכולם, כאן y.g גיימינג, אני פה עם אחותי שלום לכולם. ואח שלי, שלום לכולם. ואנחנו באותו פרק של survival mode. אתמול אני יודע שהייתי צריך לעלות סרטון, ואני אגיד לכם גם למה לא עליתי סרטון. אנחנו צילמנו סרטון של 17 דקות אם אני לא טועה, העליתי אותו, לקח בערך שעה וחצי, ואז כשהוא ניתן קיבלתי הודעה שאני לא יכול לעלות סרטונים ליוטיוב יותר מ-15 דקות. והסרטון הזה כאילו היה 17 דקות. המשכנו את הבית בלי סרטון, כאילו בגלל שממש התעצבנתי ולא רציתי לצלם עוד סרטון. שיחקנו קצת, הנה זה. שמת לב שהם לא באותו צבע, נכון? אז עשינו פה כמו, גינה כזאת. זה לא יודע, נראה לי פה אנחנו נשים חיות. תנורים. אני הולך לחפור, להביא פחם. עוד קופסאות. ויש לנו גם את הדבר הזה שמחשף. אתם תביאו עץ בינתיים. אני הולך להביא עץ. אני אביא אבן. רגע, אתם צוחקים עליי, נכון? אין גרזנים. תכין. למאה יש אחד. ממה להכין? איירון? עדיף לו. אבן? כן. למה? עכשיו אין 4 יום. אני עכשיו מחפש סייד. מיה, בואי למערה עם לפידים, תביא לי לפידים. וכף אם את יכולה. יש לנו בכלל לפידים? כן. יש לנו אבל לפיד אחד. אז תכיני. זה מקל ופחם. אוקיי. זהו. כמה לפידים להכין? 30 בערך. אתם שניכם צריכים לעבוד על מערה. שנייה, אני בינתיים קצת עץ. לא, גם אתה. מצאתי מערה. שנייה. יש בה מלא דברים. אבל איכשהו תסמן שאנחנו גם נחזור הביתה, כן? כן, אני יודע. תבוא פשוט עם עץ, שנוכל לבנות תיבה. שנייה, יש לי... אני אכין סטאק. מיד בא אליי. אני הכין לפידים. אשבור. יעשה כאילו סטאק של העץ הרגיל, ואז יהיה לנו כאילו הרבה. באתי עם 57, זה בסדר. או, סטאק אחד של לפידים ועוד 57. עוד יותר טוב. אתה צריך כף? מתי שאתה... הנה כף. נפלו 2 תפוחים, לקחתי אותם. כף. הנה אתה צריך. זרקתי לך פה למעלה. בינתיים אני אחפש איפשהו איירון. לא, חכי, אין לך פיקים.
יש לי. לקחתי. איזה לקח? מאבן. בואי איתי. תזרקי לי את הכף ואת הלפיד. אני זרקת לפה. הנה נשאר לי עוד קצת. כך. זה עוד עץ אחד נשאר לי. זהו, יש לי סטאק. אז בוא אני אשאיר לי גם לפידים, כן? אני לקחתי את הסטאק. איך אני יורד לפה? טוב, תחשוף את הפחם, אין לנו פחם. אימא'לה. מי הבא אחריי? רגע. איך אתם הגעתם לשם אבל? מי הלכת הרגע? מפה? כן, הנה. אתה רואה את השם שלנו. חכה, אני לוקחת פחם. אין לנו פחם. תביא לי פיקק. אין לי. לקחתי רק אחד. יש לך שולחן עבודה פה? שמישהו מכם יישאר פה באמצע, אני הולך יוני, למסע התאבדות, אבל למה? אני פה, אני נשארתי. בסדר, יובל, אני איתך. כן? לא, אל תרדי איתי. בואי, מיה. תחצבי שם עם יאני, באמצע, בין השתי, נכון, יש שתי פניות, תחצבו שם, פשוט באמצע. יוני, בוא, יש אל פה הרבה תלכו פחם. במקום כדי שאני לא אאבד. רגע, לאן אתה ירדת? ירדת לשם למים? כן, בוא, תחצוב את הפחם. אני כבר מאוד רוצה לדבר. ואם אתה כאילו נאבד, אז איך אתה חוזר הביתה? נמצא דרך. מה שעשינו תמיד, לא? שלחפור למעלה פשוט. כן, אבל עדיף שאני אאבד מאשר שמיה או אתה. כן, אני אמצא מהר את הדרך. אתה גם, מי יאבד נגיד לו. גם אתה יכול למצוא את השמות שלנו. לא, אבל בסדר. הוא ירד כל כך עמוק שהוא לא ירד, את מבינה? יש לך פיקקס? לך תביא מהבית שולחן עבודה ופיקקסים. לא צריך. שולחן עבודה אני יכול להכין. להכין? לא, תביא. כן, תכין. אני מכין בכניסה. אני לא צריך לקחת איתי לא. 10 פיקקס. מאבן ואחד מהאיירון. תביא את השולחן עבודה לפה. תשים אותו. טוב, אני אגיד לידינו. לכם את האמת, לא מצאתי פה כמעט כלום. אני עכשיו חוזר אליכם. כי אנחנו מוצאים פה הרבה פחם. מצאתי הרבה איירון, אבל חוץ מזה. כי זה אחד טוב, האיירון. כזה. יותר מפחם. אבל זה עדיין, זה היה מאוד קיוויתי למצוא דיימונד טוב. איפה את? פה, בסדר. תשים. שמתי. בסדר, תביא, אני אכין. יש לך בקלות? מקלות אני יכול להכין. אז תכין. תביא לי, אני אכין לך פיקקס. מאבן. תאספו פחם כדי ש... יש לי. בסדר, תאספי הרבה. כדי ש... תכיני לי שתי פיקקים מאבן. שתיים, טוב, זהו, אחת, אני שתיים. עולה אליכם. ולי עוד אחד. כך, אחת. שתיים. גם לי יש שתיים. מישהו צריך תפוח? לא, אנחנו לא. בלי זומבים. טוב, בוא בינתיים לשם אני... יש לי לפידים על גידה. בוא תהיה פה. תחפרי עד שם. אני עליתי כבר, אבל אני ממשיך ללכת לאחרי המים. ראית שיש שם עוד מעבר. מקווה שאני עכשיו הולך למצוא משהו. גם אני רק מוצאת פה פחם. אני כאן בצד הזה, אין כלום. זהו, אני חוזר אליכם.
יש פה בור, בואו איתי. יכול להיות שאני צריך שם דיימונד או משהו. אז מזל שיש פה לפידים. תבין שזה מערה בתוך מערה בתוך מערה. איפה אתה? בוא לפה. בוא לפה, יאללה. שנייה. אחר כך תלך גם אולי לאיבוד. אוקיי. פה עכשיו צריך למצוא משהו. ירדתי מהצד השני. כן. בוא תעזור לנו. הנה פחם סוף סוף. לי כבר יש סטאק פחם. חצי סטאק היום. אפילו אני בחסה שאין סטאק. בסדר. מה שהכי קל לחפש פה זה כמעט תבן. תחזרו גם למטה. עוד מעט כשיהיה ממש הרבה... עוד מעט כשיהיה לנו הרבה איירון. מצאתי איירון יופי. אז זה. בתקרה. אוקיי. זוזי קצת. זוזי כלום. זוזי. לקחתי את האיירון. לאן אתה עולה? זהו. קח את הכל. יש 9. אוקיי, בואו לידי. חכו, אני הולכת להביא את השולחן הבא. בואי לפה. מהר. מה עם הוא השולחן? צריך לסיים. מה, אנחנו צריכים להשאיר שולחן עבודה שם? בואי, נו. טוב, אפשר גם להכין עוד, יש לך עדיין עץ. בואי אליי. אוי, סליחה. לאן את מסתכלת? טוב, אז כאן היו y.jgaming. תנו לייק, סאבסקרייב, וניפגש בפרק הבא. ביי.